בוקר טוב לכולכם. האמת, מדהים לראות. יש מחנה, והוא מחנה גדול וענק. והוא מחנה שמבין שיש קשר בלתי ינותק בין צדק חברתי לשאיפה לשלום, ובין שלום לצדק חברתי. בוקר טוב לכולם, גם לאלה שלא מסכימים איתנו. אני שמח שהם פה. לחברתי, זה לא לאלה שלא מסכימים איתנו, עכשיו אני עובר לפרוטוקול. קודם כל, באמת לחברתי היקרה, חברת הכנסת זהבה גלאון, ראשת מרת. לחברי, חבר הכנסת מוחמד ברכה, יור חדש. יש פה הרבה מאוד חברות וחברי כנסת מכל הקשת. תודה רבה לכם שבאתם. יש פה מנהיגים ופעילי ציבור מכל רחבי המתחם, המרכז והשמאל, ובמיוחד אני רוצה להודות לידידנו יריב אופנהיימר, מזכ"ל שלום עכשיו, וגם על הימים הקשים שהוא עומד שם לבד, הוא וחגית וכל הצוות, באומץ לב ובתעוזה. מגיע להם הרבה מחמאות על כך. ואני מבקש מכאן להביע תנחומים לידידנו צלי רשף, שיושב שבעה על מות אמו. כולנו משתתפים באבל משפחתו. אני שמח מאוד להיות כאן היום איתכם. כמו שנאמר, הייתי כאן בעבר, ואני מגיע לכאן היום כיושב ראש מפלגת העבודה וכראש האופוזיציה, שכוללת גוש גדול מאוד, שהוא האלטרנטיבה האמיתית לשלטון בישראל. מכובדיי, לפני יומיים קיבלתי מייל. המייל אמר ככה, בוז'י, כתב לי מישהו, אני לא מאמין שאדם רציני כמוך נקלע לכזה פופוליזם. הרי אתה יודע היטב שההחלטה לא לקחת דם מאתיופים היא מקצועית. החלטה שעומדים מאחורי השיקולים רפואיים. גם מי שחי באנגליה, כתב מי שכתב לי, בתקופת הפרה המשוגעת לא יכול היה לתרום דם. ההחלטה הזאת שלא לקחת דם מאתיופים מגלמת בתוכה את כל הטיפשות והגזענות שפשו אצלנו, ומוכיחה כמה מדינת ישראל הפסיקה לראות את האדם הבודד. גם בלי להיות רופא, אני משוכנע שיש פתרונות אחרים, גם אם הם קצת יותר מורכבים. אבל במדינת ישראל קל יותר להכיל כלל דרקוני על קבוצה שלמה, לתייג אותה, להדיר אותה, ותמיד הסיבות הן הגיוניות, תמיד הן מקצועיות. מישהו חשב על הבחור או הבחורה יוצאי אתיופיה, שעכשיו עומדים מול האח הפרמדיק, שאומר לו ולה שהדם שלהם לא מספיק טוב? מישהו היה מספיק חכם בשביל לחשוב על זה? הרגישות הזאת היא לא החלטה של רופא. על זה צריכים לחשוב נבחרי הציבור. בשביל זה אנחנו נבחרנו. נבחרנו לא כדי להחליף את אנשי המקצוע, אלא כדי לשרת את החברה ולייצר את האיזונים והבלמים הנכונים. ממשלת ישראל הפסיקה לייצר איזונים ובלמים נכונים. היא הפסיקה לחשוב. די אם נסתכל על התקציב האחרון. מישהו חשב מה תעשה מהפכה היסטורית בנוגע לקצבאות הילדים למאות אלפי בני אדם בישראל? מישהו חשב מהם ההשלכות על מעמד הביניים שהחליטו להעלות את מס ערך מוסף? יש כל כך הרבה מקורות תקציביים חלופיים, אבל נתניהו, לפיד ובנט לא רואים את האזרח הבודד, לא רואים את האדם. ואני יכול לתת, וגם חבריי כאן שנאבקים יום ולילה יכולים לתת עוד עשרות דוגמאות. ומכאן אני מגיע לנושא העיקרי שעל סדר היום, כי כמו שכבר אמרתי בהתחלה, יש קשר ישיר בין הנושאים הללו לאתגר העצום שניצב מפנינו, והנושא המרכזי היום. אני מסיים בימים אלה סדרת פגישות בישראל וברשות הפלסטינית ובארצות הברית. מאז נכנסתי לתפקידי לפני שבועיים פלוס, נועדתי עם נשיא המדינה, עם ראש הממשלה, עם ראש הרשות הפלסטינית, עם שרי חוץ, עם נציגויות של ארגונים שונים, עם טוני בלר, עם היועצת לביטחון לאומי סוזן רייס, עם ג'ון קרי מזכיר המדינה, ואפילו עם הנשיא אובמה לפגישה קצרה.
ואני אומר לכם, חד משמעי, יש לנו פרטנר לשלום. ואני אומר לכם, חד משמעי, יש לנו הזדמנות נדירה לשלום. זה לא רק בידינו, גם אבו מאזן צריך לעבור כברת דרך, והפלסטינים עצמם צריכים להוכיח שמעבר למוטיבציה שיש להם, יש להם גם יכולת לקיים שלטון מתון בגדה ובעזה. אבל הגיע הזמן להפסיק את השיח הנרפה והפסיבי שתולה רק בפלסטינים את המקור לכל צרותינו. ממשלות ישראל, מאז כישלון שיחות קמפ דיוויד בשנת 2000, לא יודעות, לא מבינות, ולא רוצות לדעת, ולא רוצות להבין לאן פניהן מועדות. מהי מטרת העל, וממה צריך להישמר? ושיהיה ברור, אני, כמי שהיה מזכיר הממשלה באותה תקופה, יודע עד כמה הצד הפלסטיני היה חלק מהכישלון. אבל אל לנו להתעסק בעבר. כי את העבר לא ניתן לשנות. נבחרנו כדי לעצב את ההווה ולשנות את העתיד. השאלה היא אם עכשיו אנחנו מבינים את המטרה. האם אנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים, או שאנחנו מזגזגים, מורחים זמן, הולכים צעד קדימה, צעד לאחור, מסתכלים על העולם ומסתכסכים איתו, עם בני הברית הטובים ביותר שלנו. כי 1967, וכשהייתי עכשיו בוושינגטון בפורום סבן, סייבר עקרת חזר, 1967, הוא אוהב נורא להגיד את זה. אבל 1967, מאז אותה שנה, מדינת ישראל איננה יושבת על גבולות מוסכמים בקרב הקהילה הבינלאומית, או מוסכמים אפילו עליה עצמה. ומאז 1967, מאז אותה שנה, קיימות בעצם שתי חברות תחת השלטון הישראלי, אזרחי מדינת ישראל ועוד מיליוני בני אדם חסרי זכויות אזרח מלאות. ומאז 1967, מאז אותה שנה, אנחנו הישראלים שהקמנו כאן חברת מופת, מתמודדים עם נטל מוסרי שמוטל עלינו, מאבדים עוד ועוד חברים בכל העולם. אפילו אריק שרון התפכח והבין שהכיבוש הזה הוא רע לישראל, רע מוסרית, קולע אותה לבידוד בינלאומי ולמשבר כלכלי ומסכן את החלום הציוני. ולכן, רבותיי, הגיע הזמן לסמן את המטרה. יש הכרח מיידי להגיע להסדר בגיבוי המעצמות והליגה הערבית, להתייצב על גבולות מוסכמים, גבולות 1967, עם גושי התיישבות וחילופי שטחים. אנחנו כבר עמוק בזמן פציעות, וראש הממשלה נתניהו ממשיך לכדרר באמצע המגרש כאילו הוא מוביל 4-0, מבלי להבין שאם הוא לא ינקוט לאלתר פעולה, הוא יירשם בהיסטוריה כמי שקבר את החזון להקמת בית לעם היהודי, כמי שהקים כאן מדינה דו-לאומית. שמעתי את אלקין ואת דנון ואת יריב לוין ואת ליברמן ואפילו את בנט, שהציע כאילו פתרון מדיני שהוא בנט היחיד שמסכים לו, בלי גיבוי עולמי, בלי גבולות מוסכמים, פנטזיה מוחלטת. בפועל הפתרון היחיד של הימין העמוק הוא שב ואל תעשה. האשם את השמאל במצב, אולי הפריץ ימות, אולי הכלב ימות. הגישה הזאת מהווה סכנה ממשית ומיידית לביטחונה של מדינת ישראל. אפילו נתניהו כבר יודע שהקהילה הבינלאומית הרבה פחות סלחנית כלפי ישראל, ומבין שהזרזיפים בדמות עוד ועוד חרמות, הקפאות וביטולים שנושרים בימים אלה על ראשינו עוד עלולים חלילה להפוך לגשם של סנקציות על מדינת ישראל. נתניהו יודע זאת, ועכשיו, כן עכשיו, כשהוא יושב שם בירושלים עם ג'ון קרי, ברגע זה ממש הוא מוכרח להחליט. יש לו את הכנסת הנוחה ביותר לקבל החלטות אמיצות.
יש להסדר מדיני הכולל חזרה לגבולות מוסכמים רוב גדול מאוד בציבור, ואנחנו ניתן לו גיבוי בין אם מתוך הממשלה ובין אם מחוץ לה. אנחנו ניתן לו את כל הקרדיט, ניתן לו אפילו את הקרדיט לפריחה הכלכלית שתבוא לאחר התייצבות על גבולות מוסכמים בהסכם שלום, ממש כמו הפריחה שהחלה בתקופת ממשלת רבין. אני משוכנע שהגוש הפוליטי המיוצג בחלקו כאן, המתפרס על מפלגות המרכז והשמאל, יעניק לנתניהו את הגיבוי להחלטות האמיצות, ואני מניח שזה יאמר כאן גם על ידי חבריי. התפקיד של מחנה השלום הוא לאפשר לכל מי שמוכן לעשות מעשה היסטורי שכזה, לעשות אותו, לתת לו את הזמן והגיבוי, להפסיק עם הרפלקס הפבלובי, לזלזל ולהתייאש מכל מה שלא בדיוק נתפר על פי מידותינו. אנחנו צריכים לתמוך בטוב ובנכון. אם נתניהו יעשה זאת, נאפשר לו לעשות זאת. הוא צריך להחליט כעת אם הוא מנהיג שעושה היסטוריה או שהוא עוד שחקן בפרק של תוכנית הישרדות. היה, כן כן, היה ונתניהו יחליט לעשות זאת, טוב. והיה ואם הוא יחליט לא לעשות זאת, שוב, אם הוא שוב יקבל רגליים קרות, ברגע האמת לא יעזרו לו 1,000 נאומי בר אילן, לא יעזרו לו 1,000 נאומים מרגשים על כאבי השלום ועל מכאובי ההסדר. על שמו תהיה רשומה ישראל, מדינה מבודדת, מסוכסכת עם העולם ומסכנת את חזון הבית הלאומי לעם היהודי. על שמו תרשם המדינה הדו-לאומית. עכשיו הגיע רגע האמת. אם נתניהו חושש, אם תוקף אותו מורך לב, אם הוא לא מסוגל לקבל את ההכרעה ההיסטורית המתבקשת, אז הוא מתבקש לפנות את מקומו למי שמסוגל, למי שיכול, למי שמבין מהי המטרה, למי שמבין מהו הדבר הנכון. עכשיו הגיע רגע האמת. אם נתניהו לא יכול, שימפנה את מקומו למי שיכול. עכשיו למען עתידנו, הגיע הזמן לעשות את המעשה האמיץ הנכון. תודה רבה לכם.